פסטיבל סירות הדרקון. מצעד הכובעים של כולם. הטיסה הגדולה של הו-הו. חברים מהספארי. מסתובבים עפים. הגלישה על השלג. זמן החריזה של טולי. המחנה של קיילן. חכה הו-הו חכה. ניהו. מגרש המשחקים של הנמלים. ראש השנה הסיני. ניהו, ליל כל הקדושים. יום על החוף. רינטו מחליק מצוין. שמש או גשם. הקרנבל של קיילן. היום של לולו. יום הספורט. הטיול של קיילן לסין. ניהו, אני קיילן. טסנו במטוס כל הדרך לסין.